1, 2. מכירים את זה שנגמר הנייר לניגוב הידיים בשירותים של העבודה? למה? כי המנכ"ל צריך לאשר את התקציב לרובן, היצרן של הנייר, שבועיים גג. בכל זאת מדובר בתקציב ענק. ואז רובן צריך להזמין מלאי עץ מאוסקר הברזילאי, שיקח לו חודש בערך עד שיסתדר עם סזר, פאולינה ושאר מחבקי העצים. כאן בארץ ייקח לו עוד שבועיים, אלא אם כן תמר מהירוקים תעשה בעיות, כי היא ממש נגד הכימיקלים והפסולת בייצור הנייר. וזהו, דוד כבר יוביל את הניירות למשרד ויאחסן אותם איפשהו. כמה מקום כבר צריך לזה? מצחיק, נכון? ובכל זאת, המשק הישראלי רוכש טונות של נייר יקר להחריד ומשליך אותן לפח, במקום להשתמש במייבש ידיים סילוני. אמנם לא מעט חברות ישראליות כבר התעוררו, לאחר שהבינו שכך פותרים את בעיות האינסטלציה והניקיון בשירותים שלהן. ועדיין, אנשי רכש רבים דוחים את המעבר, כי יש לחקור את הנושא, לשלוט בו, להגיש דוחות מסובכים, ולמי בכלל יש זמן לזה? אז זהו, שלא. מהיום ניתן להשתמש במחשבון שלנו, זה שאתם רואים כאן בתחתית הדף, ולקבל תוכנית עסקית מפורטת ומקצועית, הכוללת עלויות וחיסכון צפוי במעבר למייבש הידיים הסקסי שלנו. כמה זמן זה לוקח? פחות זמן ממה שהשקעתם בצפייה בסרט זה. וכבר אמרנו שזה בחינם? אז למה אתם מחכים? צריך רק להקליק, להדפיס ולהגיש למנכ"ל. כי מנהל טוב חוסך כסף ויוצא גדול בעיני כולם, בלי להתאמץ כלל.